זה הסיפור על הילדה מאיה שכותבת הילדה אפרת, שלא יודעת לכתוב ולא יודעת לרקוד ולא יודעת לשיר ולא יודעת לעשות שום דבר. אבל הילדה מאיה, הילדה מאיה זה כבר סיפור אחר. זה הסיפור על הילדה מאיה שכותבת הילדה אפרת, שלא יודעת לכתוב ולא יודעת לרקוד ולא יודעת לשיר ולא יודעת לעשות שום דבר. אבל הילדה מאיה, הילדה מאיה זה כבר סיפור אחר, לגמרי אחר. יש לה שתי צמות, היא עומדת בשקט כשאמא מברישה לה ועושה לה שביל, אחר כך קולעת לה. תמיד השביל שלה כל כך ישר, השערות שלה כאלה מבריקות, כאלה בלונדיניות, ויש לה ריח טוב מהשיער ומכל מקום, בגוף ובפה. בפה היא מריחה מריח של שוקולד, זה מה שאמא שלה נותנת לה לבית ספר. שוקולד, סנדוויץ' עם שוקולד, הרבה ממרח שוקולד, שכבה עבה. זה הסיפור על הילדה מאיה שכותבת הילדה אפרת, שלא יודעת לכתוב ולא יודעת לרקוד ולא יודעת לשיר ולא יודעת לעשות שום דבר. אבל הילדה מאיה, הילדה מאיה זה כבר סיפור אחר.